צוחים דף צדי ג', אנחנו מתחילים השורה השישית מלמעלה, תונו רבונו. אלו שעושים את השני. שעושים פסח שני. הזבין והזבות, המצוראים והמצוראות, ולידות ובויה לילידות. והיולדות, כל אלו יש להם תומה ארוכה. השוגגים והאנוסים והמזידים. גם אחד שלא עשה פסח במזיד. ותמה ושהיה בדרך רחוקה. אם כן, אם כולם עושים, למה נאמר תמה? אז הגמרא מיד שואלת, מה פירוש? למה נאמר? דיבאי למאבד בראשון לא שפקין עלי. בעיקר נאמר תמה, לומר שפסח ראשון הוא לא יכול לעשות כשהוא תמה. אלא אם כן, למה נאמר בדרך רחוקה? מה, לומר שהוא לא יכול לעשות? אנחנו מבינים לבד שאם הוא נמצא בדרך רחוקה, הוא לא יכול לעשות. לפותרו מן הקראת, הוא כמאן דאמר הורצה. על כורחנו שזה בא ללמד, שהוא פטור מקורס. אבל כל זה רק לפי המאן דאמר, שמי שהיה בדרך רחוקה ושלח את פסחו הורצה. אבל לפי המאן דאמר, שמי שנמצא בדרך רחוקה ושולח את פסחו לא הורצה, אז התורה צריכה לכתוב דרך רחוקה כדי ללמד שאם הוא ישלח את פסחו הוא לא הורצה. אז לכן זה מסתדר רק אמן דמה הורצה. שואת הגמרא אישה בשני ממחייבה, הברייתא פה מנתה את הזבות, את המצוראות, את הנידות, את היולדות, ואותניה יכול לא יהו עושין את השני אלא תמי נפש, ושהיה בדרך רחוקה. זבין ומצורעין ובעלי נידות מנעין תמוד לומר איש, איש. והנה הברייתא הזאת מרבה רק עוד כאלה תמיים, אבל רק אנשים, לא נשים, לא קשיה. או רב יוסי, או רב יהודה ורב שמעון. בדף למעלה, בדף צדיק א', שרבי יוסי אמר שנשים שוחטים עליהם בפני עצמם בשני, זאת אומרת שזה חובה, ורבי יהודה ורב שמעון שאמרו שזה רשות. תונו רבונו, חייב קראת על הראשון וחייב קראת על השני, דברי רבי. בעיקרון הוא היה חייב פעמיים, אם הוא לא עשה פסח ראשון וגם פסח שני. כל אחד מחייב קראת, אבל זה לא כך. אי אפשר לחייב אדם את אותו גברא בתרי קטולה. אז מה נפקא מינה שאתה אומר שהוא חייב על הראשון וחייב על השני? למשל, גר שהתגייר בין פסח ראשון לשני, אם לא יעשה פסח שני לפי רבי, חייב קראת. או דוגמה שהוא היה אנוס או שוגג בראשון ולא עשה את השני במזיד, אז על השני הוא יהיה חייב קורס. זה דברי רבי. רב נתן אומר, חייב קראת על הראשון, הוא פטור על השני. למשל, אם את הראשון הוא לא יעשה בשוגג, אין על זה קראת. אף על פי שבשני הוא לא יעשה במזיד, אין קראת על השני. רב חנינא בן עקביה אומר, אף על הראשון אינו חייב קראת, אלא אם כן לא עשה את השני. זאת אומרת, אם הוא במזיד לא עשה פסח ראשון, עוד לא יהיה חייב קראת, רק אם הוא במזיד גם לא יעשה פסח שני. ואז זו לטעמה יהודתניה, גר שנתגייר בין שני פסחים, וכן קטן שיגדיל בין שני פסחים, חייב לעשות פסח שני, דברי רבי. זאת אומרת, רבי סובר שזה עומד בפני עצמו, כפי שהגמרא עוד מעט תגדיר שפסח שני זה רגל בפני עצמו. רב נתן אומר, כל שזקוק לראשון זקוק לשני, כל שאין זקוק לראשון אין זקוק לשני. במה יקום מפלגה? רבי סבר שני רגל בפני עצמו, אז לכן אין קשר. רב נוסן סבר שני תשלומים דראשונו, ולכן מי שלא היה בר חיוב בראשון לא יכול לעשות פסח שני. גר שנתגייר או קטן שגדל לא עושה פסח שני. ועוד רב נתן סובר, תיקון אל הראשון לא מתקין לי,
אם אדם היה מזיד בפסח ראשון, הוא חייב כרת למרות שהוא יעשה פסח שני. זה רב נתן. רב חנניה בן עקביה סבר, שני תקנת בראשון הוא. ולכן, רק אם הוא יזיד משניהם, רק באופן הזה יהיה חייב כרת. ושלושתן מקרא אחד דרשו. כתוב, והאיש אשר הוא טהור ובדרך לא היה. רבי סבר, מה שכתוב אחד דע לעשות את הפסח, על מה מדברים? עוד פעם, אחד דע לעשות את הפסח ונחרטה, מדובר, זה לא עבד בראשון. ממשיך הפסוק ואומר, כי קורבן השם לא יקריב במועדו, חטאו יישא האיש ההוא. מה זה כי? זה אם, אינמי, אם קורבן השם, או אם את קורבן השם לא יקריב במועדו בפסח שני, חטאו יישא האיש ההוא. אז למדנו שמי שחדל לעשות פסח ראשון יש לו קראת. וגם מי שלא עושה במועדו שזה פסח שני, גם יש לו קראת. איך אתה יודע שכשכתוב חטאו יישא, הכוונה לקראת? וממה ידעי חטאו יישא קראתו? כסבר, מגדף, היינו מברך השם. מגדף, שכתוב בו קראת, הכוונה למברך השם, מברך השם בלשון סגי נאור. אז כיוון שבמברך השם יש קראת, הוא כתיב במברך השם, ונסח אתו, וגמר, היי חטאו דהכה בפסח שני, מחטאו דהתה. מה להלן קראת, אבקה ענה מקראת. זה רבי. ורב נתן סבר וחדה לעשות את הפסח ונחרטה. דהי כי לשון דהה. זה לא הכוונה אם, אלא זה הכוונה שהרי. וחדה לעשות את הפסח ונחרטה שהרי קורבן השם. ואחי כאמר רחמון לדהה, קורבן השם לא יקריב במועדו בראשון. אז בכלל לא מדברים על פסח שני. היי חטאו יישא, מה יביד לי? מה הוא דורש מזה? כסבא מגדף, למה היינו מברך את השם? וממילא הוא סובר שמברך זה אחד שהוא מזמר ומשורר לעבודה זרה. וצריכים לברר מה הדין שמי שמגדף ונסח אתו, איזה עונש יש לו. אם זה לא מברך השם, במברך השם כתוב קראת, במגדף לא כתוב מפורש. אז אם כן לומדים, גמר אייך את עוד האטם, אייך את עוד האוכל. מה האוכל? קראת. אף אטם, במגדף שזה לא מברך השם, אלא משורר ומזמר לעבודה זרה, זה קראת. ורבי חנניה בן עקביה סבר וחדה לעשות את הפסח ונחרטה. אם הוא סובר שהקי הכוונה אם, כמו רבי. אבל קורבן השם לא יקריב במועדו, זה לא הולך על הראשון. אלא זה הולך אם קורבן השם לא יקריב במועדו בשני. זאת אומרת, בתנאי, מתי אני אומר שיש לו קראת על הראשון, אם הוא גם לא עשה את השני. ואיך איתו יישא, מה יביד לי? כדי המון ללמד קראת למברך. איל כך, מסכם את הגמרא סיכום. הזיד בזה ובזה, גם בפסח ראשון, גם בפסח שני, דברי הכל חיה. שגג בזה ובזה, דברי הכל פטור, אין קראת בשוגג. הזיד בראשון ושגג בשני, לרבי ולרבי נתן מחייבה, לרב חנניה בן עקביה פטור, כיוון שהוא תיקן את זה. הוא לא הזיד גם בשני, שגג בראשון והזיד בשני, לרבי חייב, כי השני עומד בפני עצמו. לרב נתן ולרב חנניה בן עקביה פטור. אומרת המשנה, איזו היא דרך רחוקה מן המודיעין ולחוץ. אנחנו כל הזמן אומרים שהפוסק אומר שמי שהיה בדרך רחוקה פטור מקורס. מה זה דרך רחוקה? מן המודיעין ולחוץ. מודיעין זה שם עיר שהייתה במרחק מסוים מירושלים, וכמידתה לכל רוח דברי רבי עקיבא. זאת אומרת שיעור שהוא לא יספיק להגיע משם לירושלים. אבל אליעזר אומר, מסקופת העזרה ולחוץ. מי שלא היה בתוך העזרה זה נקרא דרך רחוקה.
אמר לו רבי יוסי, לפיכך נקוד על ה', על ה' של דרך רחוקה. הניקוד בא כאילו לומר, תמעט את המילה, אל תיקח אותה בצורה המלאה שלה. לומר, לא מפני שרחוק, ודאי, אלא מסקופת האזהרה ולחוץ. אומרת הגמרא, אומר אולי, מן המודיעין בירושלים, כמה מרחק זה? זה 15 מילין אביה. כל מיל זה 2,000 ממה. בערך קילומטר אחד. אז 15 מיל זה 30,000 ממה. בערך 15 קילומטר. כי עוד אומר רבי ברבחון, אמר רבי יוחנן, כמה מהלך אדם ביום? 10 פרסאות. כל פרסה זה 4 מיל, וכל מיל זה 2,000 ממה. זאת אומרת, פרסה אחת זה 8,000 ממה. כפול 10 זה 80,000 ממה. מעלות השחר ועד הנצח המה, הוא הולך 5 מילים. משקיעת החמה ועד צאת הכוכבים, 5 מילים. אז כמה הוא הולך מנצח המה עד השקיעה? תוריד 5 ועוד 5 מתוך ה-40, פשו לאו תלתי. אז אם במשך היום השלם הוא הולך 30, אז עד חצי היום, מצפרה לפלגה ליומה, אז זה 15 מצפרה לפלגה ליומה, ו-15 מפלגה ליומה לאורתה. יוצא שמזמן חצות, שזה זמן הקרבה תמיד של בין הארבעים וקורבן הפסח, עד השקיעה, אדם הולך 15 מיל. אז אם הוא נמצא בירושלים מרחק 15 מיל, זאת אומרת במודיעין, הוא לא יספיק להגיע, והוא יפסיד את זמן שחיטת הפסח. אולי הוא יגיע לזמן אכילת הפסח, אחרי השקיעה. אבל לזמן שחיטת הפסח הוא לא יספיק. אולי לטעמי דאמר אולה, איזו דרך רחוקה, כל שאין יכול להיכנס בשעת שחיטה. ונראה בהמשך שרב יהודה חולק, והוא אומר שכל שאינו יכול להיכנס אפילו בזמן אכילה. טוב, אומר, מה, מה, לא תשחר עד הנצח המה, 5 מילים. מנהל על מפתה יודע. נכתיב את צלות כתוב, וכמו השחר עלה, ויעיצו המלאכים מלות למור, קום, קח את אשתך לזרז אותו. וכתיב, השמש יצא על הארץ, היינו בנץ, ולוט בת צוערה. אז הוא הלך פה מרחק, מסדום עד לצוער, מעלות השחר עד הנצח המה. ואומר רב חנינא, לדידי חזליהו אתרא, אני ראיתי את המקום הזה, ואביה, 5 מילים. אז מפה למד אולה, שמהנץ עד עלות השחר, מעלות השחר עד הנץ זה 5 מילים, וכן מהשקיעה עד צאת הכוכבים. אז תוריד, מתוך 40 מילים, 10 נשאר 30. גוף ואמר אולה, איזו דרך רחוקה? כל שאין יכול להיכנס בשעת שחיטה. רבי יהודה אמר, כל שאין יכול להיכנס בשעת אכילה. מחצות? מחצות היום? עד חצות הלילה או עד הבוקר. תלוי מתי זה זמן אכילה. רש"י אומר, שרבנן עשו הרחקה ואמרו לאכול עד חצות. ולפי רבי אלעזר, זה מדאורייתא רק עד חצות. אמר לו רבי לאולה, לדידך קשיא ולרבי יהודה קשיא. לדידך קשיא, דאמרת כל שאין יכול להיכנס בשעת שחיטה, אז הוא כבר נקרא דרך רחוקה. הרי והתמי שרץ, דאין יכול להיכנס בשעת שחיטה, כי הוא צריך הערב שמש. וכאמרת, אתה בעצמך אולה סובר, בלמעלה בדף צדיק שוחטים וזורקים על תמי שרץ. כיוון שהוא יוכל לאכול אחרי השקיעה, זאת אומרת ביחס לתמי אתה מסתכל על זמן אכילה. ולרב יודיקה שדהו אמר, כל שאין יכול להיכנס בשעת אכילה, אבל אם הוא יכול להיכנס בשעת אכילה הוא לא בדרך רחוקה, והתמי שרת זה יכול להיכנס בשעת אכילה. וכאמר למעלה רב יודיקה אמר בשם רב, אין שוחטים וזורקים על תמי שרת. אמר לו, לא לדידי קשה ולא לרב יודיקה, לדידי לא קשיה, דרך רחוקה לטהור. לאדם טהור, התורה הגבילה אותו בדרך רחוקה. ומה זה דרך רחוקה? אני סובר זמן שחיטה. ואין דרך רחוקה לטמא.
לכן תמה למרות שהוא לא יכול להיכנס עד השקיעה, אבל אם בזמן אכילה הוא כבר כשיר לאכול, שוחטים עליו. לרבי יהודה לא קשיא, תמי שרץ רחמון דחיה, התורה דחתה אותו, למרות שכביכול הוא יהיה ראוי לאכול. דכתיב איש איש כי יהיה תמה לנפש, והרי רבי יהודה סובר שמי לא עסקינן בתמי נפש כזה שחל שביעי שלו להיות בערב הפסח, כמו שכתוב שם הפסוק, לא יכלו לעשות את הפסח ביום ההוא, ואפילו אוכל אמר החמון אליתחו. תונו רבונו, היה עומד חוץ למודיעין ויכול להיכנס בסוסים ובפרדים. ברגל הוא לא יספיק להגיע, אבל אם הוא ייקח סוס, הוא יספיק. יכול יהיה חיה. תלמוד לומר הוא בדרך לא היה, והלא היה בדרך. לכן הוא פתור. היה עומד לפנים מן המודיעין, הוא היה קרוב יותר, ואין יכול להיכנס מפני גמלים וקרונות המעכבות אותו. שהוא מביא איתו עם הגמלים האלה את כל בני ביתו, אז יכול לא יהיה חיה. תלמוד לומר הוא בדרך לא היה, והרי לא היה בדרך, שיעזוב את כולם ויבוא לבד, כך הוא היה צריך לעשות. לא עשה את זה, הוא חיה. עד כאן דף צדיק ג'.